أشحر عددي ولي أرعانية ويبقى نفاتي ورب شيئية قدرت دحويت وكيرت نتويت ועפה ועופר ועייב וצייה וכיפור דקונן ועורב יקנן ויענוד ודנות ודנות עלייה לטאה וחיה ואיה ודיה ומשפט ואבל וכל תעניה שאלתים ואיה עוברי וזבייה חמודות ויונה אפיק עלייה ואיה עליות באקדח בנויות ורבי ארזים ואבן שתייה ואיה דבירים וסודי יקרים וחסרות עופרים וכלי צבייה ואיה עלמות לבושות רקומות כבודות בנימות בחדרי שחייה ואיה עדנים ואיה שמנים וינר עננים וסולת נקייה ואיה עבודה ואיה תעודה ואיה כהונה ואיה לוויה ואיה מלוכה במשפט ערוכה בשפה ברורה באבש רמיה ואיה אמונה עליך אמונה יחידה לבנה וחמה שנייה וענו חוזיהם שאול משכנם בחורי עופרים ועם כנשייה ועלו ברבם דשאים ועשבם למרמס יעלים ומרעי גדיה ובוחר בערב לקרע וחורב למבנה זרמים וזין מרוויה והלכו במוים לאין קץ ושביים לענות נפשות וחלות נגביים וימילכו בו אבדון נתיבו ומוות לחובל וקבר לצייה חרדה ושמה ופחד ואימה ואין כל ועונה בכל האונייה ועדה הדורה צמיתות מכורה כתושה נטושה לחרב נטויה וזרעם נפוצים לחוסים רמוסים לתולדות נרעים ומקטריה ובחלביהם באמם ובעלו עליהם בנות נוכריה אמורית וחיתית והגרית וחיתית והמדיינית והמואביה. Concernant les tout derniers vers qui ont été composés par leurs auteurs pour marquer leur espoir dans la rédemption et dans la consolation, le paradoxe veut que pendant des siècles, ils étaient symboliquement sautés, ces derniers couplets, pour montrer que tant que le peuple juif n'est pas revenu sur sa terre, eh bien, il n'y avait pas lieu de lire ces versets, ces psukim qu'on appelle des nechamata, de consolation. Ils attendaient pour ça le retour du peuple juif en Eretz Israël. Depuis le retour du peuple juif en Eretz Israël, ça fait déjà près de 200 ans d'une manière officieuse et d'une manière officielle depuis 75 ans à peu près, eh bien, certains en ont tiré les conclusions, aussi bien en Israël qu'en dehors d'Israël, et donc récitent ces psukim de Nechama. Mais comme certains accompagnent toujours chaque mitzvah et chaque lecture
de connotation idéologique. Certains ne considéreront pas que l'État d'Israël ne répond pas ou ne répondait pas à leurs attentes, donc ils ne lisent toujours pas ces psukim de consolation. En tout cas, pour notre part et dans nos communautés, bien évidemment, nous récitons ces psukim de Nechamata pour rendre hommage à Kadosh Baruch Hu d'avoir donné dans notre génération cette consolation formidable de voir le peuple juif revenir sur sa terre. Et même si de nombreux combats restent à être menés, il n'en reste pas moins vrai que lire ces psukim de Nechamata, c'est justement ce qui donne la force de continuer à se battre pour les combats à venir jusqu'à l'avènement définitif du Mashiach. Amen. אביהם ברחמיו ירחם יתומיו ויכבוש זרויה ולארץ נקייה אשר מנעלה והוריד ועלה ומחז וריפה והמיד והיה ודשוב לעירך ותבנה דבירך ותשכון בביתך ותאסוף דחויה מחדש חודשים יקבץ קדושים אנשים ונשים לעיר הבנויה וזה החודש